האוטובוס הצהוב של מטה יהודה הגיע עם בוקר, והביא עמו את ילדי המושבים והקיבוצים למפגש עם ילדי נחשון. היום האוטובוס הזה מעורר התרגשות, והילדים מחכים לו בכיליון עיניים. אך בעתיד הקרוב הוא יהפוך להיות חלק בלתי נפרד מהנוף, כמו האוטובוס לצפית. המפגשים שנערכו במושבים ובקיבוצים נועדו ליצור קשר ראשוני בין הילדים העתידים ללמוד יחד בבית הספר האזורי בצורעה. בן הקיבוץ נשלף מתוך הבועה שלו, מתוך החממה בה גדל עד היום, ויוצא להתמודד עם עולם אחר, מציאות שונה. עם בית ספר גדול שאינו משמש למגורים, כיתות גדולות וילדים ממקומות אחרים. עם בני קיבוצים אחרים שעימם יש לו הרבה מה משותף, ובני מושבים שעולמם זר לו, מאיים ואולי אפילו נתפס כעוין. יצירת הגשר בין העולמות היא המבחן הקשה של בית הספר החדש, והתקוות והחששות מלווים את המהלך שלובים זה בזה. נטע, בוא רגע. יש לכם פה כבר חברים? כן, כן. מי החבר'ה האלה שבאו אליכם? מי מצורע? תביא לי ילד מצורע. אתה מצורע חבר'ה? כן, הם נהיה. בואו תדברו, זה לא נושך. זה לא נושך. בארבע, כל הילדים הולכים לחדרים, לבתים של ההורים, כמו שאצלכם, אתם ב-12 הולכים הביתה כולם? שריגים. ישנים בבית כבר. בוקר טוב חבר'ה. בוקר טוב. מאיפה אתם? ממושב סריגים. איפה? ממושב סריגים. לא, מבית ספר סריגים, לא ממושב סריגים. ומאיזה מושבים? צפרירים, לוזית, צפרירים. מאיפה אתה? זכריה, סריגים. אני צפרירים. ואתה? זכריה. ואת? זכריה. סריגים. נו, ובשנה הבאה איפה תלמדו? נראה כבר. בצורה. פנימיה מועצות בחינות. אני אולי אלך לפנימיית כרמית. מטה יהודה או צורה, לא יודע, או לפנימיה, אני לא יודע. אתם לא הולכים ללמוד בצורה בשנה הבאה? לא, אולי. עברנו את המבחנים של הפנימיות. איזה פנימיות? עשו לנו מבחנים. אגודה לקידום החינוך. אגודה לקידום. רגע, ואתם לא תלמדו בצורה? לא. לא יודע, תלוי, מי שרוצה. מי שרוצה. אתם רוצים ללמוד בצורה? אני כן. אני גם כן. אני הולך לפנימיה. אני כן. איך קוראים לך? אורית. אורית, את רוצה ללמוד בצורה? כן. למה? תכירי שם חברים חדשים, חברות חדשות? חברות, יותר נכון. כן. איפה למדתם עד עכשיו? בסריגים. בית ספר בסריגים? כן. בית ספר גדול או קטן? קטן. שמאל, שמאל. מי לא רוצה ללמוד בצורה? אני לא רוצה. אני אולי אלך למטה יהודה, למה אני עדיין לא מכיר את הבית ספר, למה אני רק שנה ראשונה פה. אני הולך לכרמית אולי. אני פה שש כרמית. אתה לא רוצה ללמוד בצורה? לא, אני חוזר פעם בשבועיים בבית. לא, יותר מדי, אי אפשר לישום שם, אי אפשר בצורה. איפה, בבית או בפנימיה? בפנימיה, בצורה. הוא אומר כאילו יש ריח של פרות. גם פה שיוצאים מנחשון יש ריח שם. מה שמפריע לך זה הריח? כן, ולעבוד פרות וזה. לא בגלל זה גם כן, אמא שלי רוצה שאני הולך לפנימיה. הכי הלך לפנימיה כמעט הכי טובה לבויר, אתה מכיר? איפה, בירושלים? כן. נו, ומבסוט שם? מבסוט, חוזר פעם בשבועיים. יש לנו שם חוגים ו... מגרשים, משהו. והוא לא מתגעגע הביתה? בהתחלה הוא היה בוכה בשנה הראשונה. בכיתה ז' הוא הולך עכשיו כיתה אחת, עכשיו הוא לא מתגעגע לכל. חוזר, חוזר שישי שבת. נו, מי עוד רוצה להגיד משהו? אני רוצה. איך קוראים לך? נועם. כן. לדעתי זה טוב שהקיבוצים והמושבים ישתלבו יחד, כי אז נוכל להכיר חברים חדשים ויהיה לנו יותר כיף. ובמושב שהיינו, אז לא היה לנו, היינו קצת ילדים, אין הרבה מספיק ילדים. גם לא קצת משהו. אז הכי טוב שיהיה עוד ילדים שנהיה יחד, וגם אם נהיה יחד בבית ספר, אז לא יהיה כל כך, לא יהיו כל כך שונאים אחד את השני. כי הרבה פעמים לא אוהבים, המושבניקים לא אוהבים את הקיבוצניקים, או להפך.
ואת חושבת שאפשר לאהוב אחד את השני? כן, אם אנחנו נהיה יותר ביחד. אוכלים בשרי וחלבי שם? ויהיה יותר כיף. מאיזה משאבה? צפרים. יופי, ואת שמחה לעבור ללמוד בצורה. כן, אבל אם לא יהיה יותר מדי בעיות, כי היום כשהיינו במפגש, אז כבר היו מתחים בכדורגל. כל מיני דברים. גם היה גם. אבל זה מתחים שיש תמיד בין ילדים. לא חושבת שזה יעבור? כן, אבל אם למשל מתחלקים לקבוצות בכדורגל, אז שלא ישחקו מושבניקים נגד קיבוצניקים. אבל זה רק בהתחלה, בטח בגלל שלא מכירים אחד את השני. כן, אבל אני כבר התחלתי להכיר כמה ילדים. וגם מי שם הזה, חלבי ובשרי או חזיר? חזיר אני לא יודע, אבל אולי חלבי ובשרי. לא, חכי לי! אסור, לא. דבר טוב. מאיפה את ואיך קוראים לך? אני אביבה, אני מקיבוץ תורה. נו, מה את מצפה מהבית ספר הזה בשנה הבאה? זה מספר כזה גדול של תלמידים. אני מצאה מבית ספר, אני מצפה לשינוי גדול ואני חושבת שזה לטובה. בצורה הלכו ברצון למהלך הזה או שזה של משרד החינוך? לא של משרד החינוך, צורה לא הלכה כל כך ברצון בהתחלה, פחדו מן הלפתוח, אבל חשוב שחייבים לפתוח לטובת הילדים ולטובת רמת החינוך. על השולחנות האלו יאכלו מעתה ארוחת בוקר רק בחופשים. סגירת בית הספר בבית מסמנת בגדול סופה של תקופה. בית הילדים כבר לא יהיה מה שהיה. עכשיו, כשכתבה זו משודרת, רוב ראיתי הכיתה כבר אינם נמצאים כאן. הם מאכלסים כיתה בצורה, מותירים אצלנו חלל ריק. חלל שחובה עלינו למלא אותו בתכנים חדשים למען ילדינו. חבר'ה, מה יהיה בשנה הבאה שלא תוכלו לשחק בבוקר? למה נוכל? באוטובוס. צחקו באוטובוס? כן. כמה זה? זה נסיעה? רבע שעה? למה? חצי שעה? נו, ורבע שעה משחק. למה אתה נגד? אני לא רוצה לנסוע כל יום ולהגיד לך בעד. הבעיה זה לנסוע? בוא נבדוק, אני נגד. למה? כי אני מעדיף לנסוע פעם. יש לך סיבות? הנסיעה. לא, גם שם יהיה עכשיו לימודים יותר קשים. אתה מפחד מלימודים יותר קשים? לא כל כך, אבל איך אני ללמוד? נו, ואתה לא רוצה לפגוש אנשים חדשים, חברים חדשים, במקומות אחרים? אתה לא עצמי. יש לך כאלה שכל אנחנו מכירים, מצורן, אנחנו לא שנתי, אבל את רובם כל די כאלה מופרעים. ואני מעדיף ללמוד פה. למה לא בצורה? כי שם אני לא מכיר את הסביבה, ופה אני מכיר אותה. זה לא מעניין אותך להכיר סביבה חדשה? אולי אם אני מכירה, אני רוצה ללמוד פה. וגם ברור שאני מעדיפה להישאר פה, אבל... אז תחליטי. לא, אם היו אומרים לי בין רבדים וכבר הולכים לצורה, אז הייתי מעדיפה לצורה. אני מעדיפה להישאר כאן. למה? אני יצור ביתי. יצור ביתי? וזאת הסיבה היחידה או יש עוד סיבה? לא, הנסיעות עושות לי כאב ראש. לא יודעת, אני לא...
אני לא אוהבת להתחיל עם כל הסיפור הזה, אני גם לא כל כך אוהבת להכיר ילדים חדשים. בתים שם זה יהיה בית ספר גדול, אני גם לא כל כך רגיל לבית ספר גדול, אני לא עדיף ללמוד פה. בוא נראה לכם. מעדיפה להישאר? מה יהיה? אני רואה בשנה הבאה אף אחד לא ירצה לנסוע, מה יהיה? אני הייתי מעדיף להישאר פה כי אני יותר קרוב לבית שלי ולכל מיני דברים שלי הייתי אותו סוף, אני יכולה לעשות פה יותר משהו לצורה וגם לא אכפת לנסוע לצורה ושיש לי שום כמה חברים ואני יכול להכיר גם ילדים חדשים. בחלק הזה היה מבודה, אני אף פעם לא רואה אותו, לא היה להם. הייתי שהיה לא היה לו משהו כזה, כזה הספרם הזה של... כן, יש שם איזה מקרי אגב, תביא. איזה בעיה, אני חדש שם מלא. חדר מלאכה? בחוץ, כן. רגע, יש לנו נכסה אדום. מי כן, אבי שתיים. ולמה הצבע הלבן הזה זה אותו דבר? זה אדום של אופר. כן, זה אופר כללי, הצבע הזה הוא פחות שמעשה. מה עשיתם פה? אנחנו עושים בחוץ, אנחנו עושים, אנחנו גומרים את השנה, אנחנו הולכים ללמוד בזומה. אנחנו... מתנה אנחנו עושים. אני ואנחנו מציירים לסיום בית הספר. בית הזה. מה זה, עבודת סיום? מתנה לסיום. איך אתה לבנות את הבית הזה בשנה הבאה? אתה יודע מה? אני לא מסוגלת לראות. במיוחד שאני לא אהיה בו. אני פשוט איכשהו מתעלמת מזה שזה יקרה, כי קשה לי נורא. חוששת מזה? לא, זה בכלל לא העניין של החשש. אני רואה את זה מנקודת המבט של הפרידה שלי. מה שעובד עליי זה זה שאני נפרדת, לא... נפרדת מהבית, מהקבוצה או מהשיטה? מהבית והקבוצה. זה כרגע עובד עליי. כי אני מאוד מעורדת למה שקורה בצורה, אז לא... אני לא עסוקה בפרידה מבית הספר, כמו בגנולה וככה התארגנות לקראת מה שהיא עכשיו, וגם האינטנסיביות היא כל כך גדולה של ההכנות שם והסיום פה שאין זמן כל כך לערעורים. האמת גם שאת הפרידה ממש ממה שקורה פה עשיתי לפני שנתיים כשהתחילו הדיונים על עתיד בית הספר, ולי היה חשוב מאוד שאנחנו נעשה ברור בקשר לבית הספר כאן אם אנחנו באמת רוצים להיפרד ממנו או לא, ולא מצאתי לזה שותפים בנחשון. ואז שתפסתי שבעצם אין לי שותפים, למרות שעכשיו ברגע האחרון פתאום כמה מיוקד מתחילים להרים ראש, אז פשוט עשיתי את הפרידה. את כבר שלמה עם הרעיון? כן, לגמרי. זה ההבדל בין אדם שהוא פשוט מאוד בתוך העניינים. אם אני צריכה לשבת עם מורות, וצריך להתחיל לתכנן עבודה, וצריך לשבץ כיתות, וצריך להתווכח על תכנית לימודים, אז ברור שזה מתוך שאני שלמה שזה מה שעושים. קצת יותר אישי, חבל לך? האישי שלי הוא לא כל כך בכיוון הזה של החבל. האישי שלי הוא... אולי הקושי לעבור מהמצב הזה שבו אני די יכולה לעשות מה שאני רוצה והממלכה היא שלי, לבין מעבר למקום שאני צריכה להתמודד עם כל כך הרבה אנשים אחרים ולשכנע אותם. זה אולי גם היה הפחד שלי בהתחלה. אז
זה טוב, אני מרגישה בזה קושי, ואני מרגישה בזה גם את הטוב, שיש עם מי לעבוד, כי פה בעצם כשמורה עובדת בכיתה זה פחות או יותר לבד. ובכיתה שם יהיה צוות של כמה מורות שמלמדות פחות או יותר אותם גילים, וההתמודדות תהיה משותפת. יכול להיות שאני לא כל כך מודעת לחבל הזה, שאתה מנסה לשמוע ממני שוב מתוך הדחיקה, ובאחד בספטמבר אני ארגיש את זה אולי, אני לא יודעת. זה מנקודת מבט שלך, אישית, אבל נגיד, תנסי להסתכל מנקודת מבט של הילדים או בתור הורה, אם היית רוצה שכן ימשיכו ללמוד פה ולא לנסוע לצורה. ברור לי, כל כך ברור לי הרווח, אני רואה את הקשיים החברתיים, שיש פה כל כך מעט ילדים ושם פשוט יפתח להם העולם. אני רואה את האפשרויות שיהיו לנו בעבודה בכיתות, שיהיו הרבה ילדים, אפשר יהיה להשקיע בדברים שכאן אי אפשר לעשות אותם. מגוון של חוגים, מגוון של שיעורים, דברים שאנחנו לא יכולים לעשות אותם כאן. אז מבחינה זאת, ברור לי שזה יהיה רווח. אולי אני לא מודעת כל כך למה שאנחנו מפסידים כמובן. תראי, אז אנו גדלנו סך הכל בעיר, היינו אורזים כל יום בשבע וחצי, מקבלים את התיק אוכל מאימא והולכים לבית ספר. כן. חבר הילדים שלנו הולכים לעשות את זה. איך את רואה? תראה, בית הספר שאני למדתי בו היה פשוט קטסטרופה, ואני אומנם כאילו מבחינת הדגם החיצוני של לקום בבוקר, לצאת לבית ספר, לחזור בצהריים, זה לא אותו דבר, אבל מה שיקרה לילדים שלנו בבית הספר, לעומת מה שקרה לי, זה פשוט כל כך לא יהיה דומה, בכלל לא יהיה דומה. אני לא מאמינה שמורה מבית הספר החדש שלנו תזמין את התופרת למדוד לבגדים בשיעור, וכל הרבה ילדים יצטרכו לשבת מולה ובשקט ולהסתכל איך מודדים לה, כן? זה חוויות שלי. אבל גם יחד עם זה גם הייתה בזה המון שמחה, כי היו הרבה ילדים, אמנם ללימודים זה לא היה טוב, אבל להרגשה הזאת שיש הרבה ילדים היא הרגשה נורא כיפית, ובעצם אנחנו קצת גוזלים אותם הילדים כשהם פה מצומצמים בעולם הקטן שלנו. טוב, ונימה אופטימית זאת אפשר לסיים, אני אין לי הרבה זיכרון בבית ספר, אני רוב הזמן הייתי בחוץ. אני מקווה שהנימה אופטימית גם תמשיך הלאה, שזה לא יהיה סיום אלא זה ההתחלה. אתם יודעים, אפשר גם לרצות וגם לא לרצות בבת אחת. שמעתי שכל... יש לי מיקרונות וחזקותות. אני שמעתי שכל... מה חסר מאוד היה? אפשר לראות את ההורים בכל הפסקה. ואי אפשר... נורא צפוף, אפשר לעשות... אי אפשר כמעט לזוז. אפשר... תראה, אני אבל בבשורה. כי יש שם עוד ילדים. מה יש לנו? מה ילדים? זה טוב או רע? זה גם טוב וגם לא טוב. מה טוב? טוב, זה יהיה לנו המון המון חברים ורק נורא טוב. אבל גם איך ירגיעו אותנו? ביום חמישי! מחר! אז לא נוכל לשחק גם כי תמיד יתפסו לנו את זה. אבל לי יש שם בכל כמה חברות לאחת אני זוכרת קוראים לבעיה ובאות לאחת אני לא יודעת אם חברה שלי או לא, אני זוכרת שזה חברה שלי מהכם? איך קוראים לה? ליאור החברות של רחל הן גם חברות שלי גם נוכל לצחוק על ילדים כי הם נורא מצחיקים. אנחנו יש לנו חברה שאמרת שאם ילדה תתקרב אליי, אז בורח. היית צריך לראות את שתי השמנות
תמורה בסויגים. אחרי היא מטריגה מכולם. למה? היה לי אסביר לך. היא הייתה גרבון נגידית, אמרה כאלה. אה, פעלה יפה. אמרו לך? כן. בסדר? איך את תלמד בשנה הבאה? באנגליה. אתה רוצה ללמוד בצורה? לא. באנגליה אתה כן רוצה? אני לא אהיה שם בכיתה ב', אני אהיה שם בכיתה ג'. ישר לכיתה ג'? כן. אחרי זה נחזור לישראל ואני אהיה שם גם בכיתה ג'. איפה אתה תלמד שנה הבאה? כיף. תל אביב? רגע. בראשון? רגע. אז איפה? בהרצליה. בהרצליה אתה אומר? כן. ותתגעגע אלינו? כן. אתה מבקר? כן. מה אתה רוצה להגיד לחבר'ה שלמדו בשנה הבאה בצורה? כן. עדיין להם? לא כל כך. תחת עץ יפה מנוף, רב חסיד הקים בית ספר לתלמידיו שרצי עוף. חסילים, צרצרים, פרות משה, צירת דבורה, זבוב ויתוש. כולם באו לעסוק בדברי תורה. קודם, מה החששות שלך מהמעבר לצורה? התמונה של האישה הזאת יותר טוב. לא יודע, זה לא בדיוק חששות. קודם כל יש את הסיפור הזה שעברנו אותו, אבל נגמר בית ספר בבית. אני זוכר עוד את נחשון במועצה של צפית, איך הם לחצו שכיתה זין תהיה בבית כדי שתהיה הרגשה של ילדים בבית עוד בזין. עכשיו להפסיד את זה מכיתה א', אז זה קצת קשה, כשלא לראות ילדים בבית, מסיבות סיום, מסיבות נושא, המעורבות של ההורים בכל הסיפור. זה ויתור גדול. מה יהיה? החששות זה מי הוודאות ממה יהיה. אתה מעניינים. אתה לא קם היום? למה? מה יהיה בשנה הבאה? שהאוטובוס יחכה? ואתה לא תצטרך לקום? מה? האוטובוס יחכה לך? זה מה שאתה חושב, אה? נו, מה יהיה בשנה הבאה לי, אור? ככה תשני והאוטובוס יחכה בחוץ? אה? בשנה הבאה נדבר על זה. את מה את שונאת? את צורה. ואת הילדים גם כן? כן. למה? לא נחמדים? אין לך שם אף חבר או חברה? אני הולך לחבר. מאיפה? מה ישוב? מה ישוב? כן, אבל בטוחה שהיא מצורה או מנתיב על המדרך? אני מבין את זה עכשיו. אני מעליף את הפעם הראשון, בגלל שאני רוצה להחליף מורה. אה, נמאס לך מהמורה? כן. ואה, ורחלי לא תלמד לך משנה השנה הבאה? לא. עדיף מכאן. למה? או בכפר. אני רוצה לנחם לכם דווקא. אני רוצה להכיר את הקיבוץ הזה, יש לנו סבא ודודי. של אבא בצורה, אתה רוצה ללמוד? למה? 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 נו, בשנה הבאה נעשו מצרה. מה זה עשה על זה? אני לא רוצה. מה היה? תקשיבו רגע. לא כל כך מושך אותי. מה זה שלמוד עכשיו? אז אל תמלי. יותר נוח, למה?
גם אין עליי לחץ, אני יכול לישון כמה שאני רוצה. זה הכי חשוב? כן. כמה שיעורים יהיו? וגם... כמה שיעורים? כמה שאני מכיר שם, אני לא מכיר. ואחרי שאתה תכיר שם? אני כל הזמן אעדיף ללמד בבית. אתה לא חושב ששם יש יותר אפשרויות? לא, יש שם יותר אפשרויות, אבל... אני מעדיף ללמוד במקום מולדתי. למה למה צוחקת? אני מצחיק? מה, אני ליצן? כן. נו, בשנה הבאה כבר בצורה. מה זה את איך? כן? למה? את יכולה לפרט? אני רוצה לשאול. טוב, אז לידיעתכם זה גם פחות מ-30 דקות, זה 20 דקות לכל צד. זה אפילו פחות מ-30 דקות. 20 דקות זה בדוק. לקחנו זמן. 20 דקות. אבל... תמי אמרה שחצי שעה בערך. אבל נכון שאפשר לקחת עוד כמה דקות ככה עד שמתרגמים, עד שזה חצי שעה. אני חושבת שזה מעבר שהביא רק שינויים חיוביים. ילדים קצת יכירו את העולם האמיתי שלנו, ילמדו לקבל ילדים חדשים ויתפתחו להמון המון דברים חדשים שכאן אין להם אותם בעצם. מתוך כל הרעיונות שעשיתי עם הילדים כולם, 90% ומביאים חשש כבד מאוד מהמעבר, רוצים להישאר פה. אני טוב להישאר במשהו מוכר, אבל אני חושבת שאם תראיין אותם אחרי שבוע או חודש, הם כבר ישכחו את מה שהיה להם פה וירגישו כל כך טוב בבית חדש, שאני לא חוששת להם. אני מרגישה שיש לחכות, יעברו ורק ירוויחו. אני מכיר פשוט את עצמנו. אנחנו נוכל כל הזמן להגיד מה מוצא חן בינינו ומה לא מוצא חן בינינו, אבל לקום, אנחנו כבר השמענו, לקום וללכת ולעשות ועד הורים חזק ולהשפיע, כמו שאני מכיר את עצמנו, למרות שיש לנו את הכוח הפורמלי מטעם משרד החינוך לקבוצת הורים, אז אנחנו לא נעשה את זה, פשוט יודע. אז נשב בבית ונקטר. פה יכולנו קצת יותר להשפיע. יכולנו לראות מי המורים, יכולנו קצת להשפיע על המורים, יכולנו... שמה זה רחוק, רחוק מהעין, רחוק מהלב. אז זה מין חשש כזה שזה יהיה כמו הפרדס בחקלאות. תראה, אנחנו עושים פה איזושהי ייחודיות שלנו, לא סתם עשינו... לייחודיות היו פנים טובות, היו פנים יפות, היו פנים שרצינו אותם. אנחנו הולכים לחינוך יותר ממלכתי, יותר כללי. עם היתרונות שלו, אבל אנחנו מפסידים בזה את הייחודיות, אני לא מבטל את הייחודיות שלנו. אם היינו למעלה מ-100 ילדים, היינו יכולים לעשות פה בית ספר, אני לא חושב שהייתי מבטל את זה. אני יודע רק מסיפורים, היה ניסיון פעם עם שר הגיעים לקלוט אותם במסגרת צפית וזה לא הלך, זאת אומרת, יש בעיות של אופי של חינוך, של אופי של מחשבות, של השקפת עולם, אני לא יודע, אולי המושבים האלה מושבים מאוד טובים וזה כן ילך, אני לא יודע, האוכלוסייה, אני לא חושב, אני לא גזעני, אבל הדברים האלה לא תמיד הולכים, הילדים שלנו הם ילדים שונים. פה אנחנו בסך הכל יש קונצנזוס לגבי עולם הערכים, לגבי אפילו עובדות פוליטיות, גישה לדת, מסורת. הדברים שעליהם אנחנו שמים את הדגש הם מאוד ברורים, יש קונצנזוס, והקונצנזוס של כולם, זה מתחיל משהילד קם בבוקר ומה המטפלת אומרת לו, ואיך המורה בכיתה מסבירה לו על משהו בתנ"ך, ואיך ההורים מגיבים על הדברים שקרו לו. כשילד יוצא החוצה לסביבה שנה אחרת לגמרי, זה נתקל עם המון דמויות אחרות, ויש לי חששות, מה הוא יספוג שם? עכשיו, ביקוש הוא ביני לבין עצמי, כי בסך הכל שאני חושבת על זה רציונלית, אז אני חושבת, אם אנחנו מספיק
ברורים ומספיק חזקים בדעות שלנו, אז הילד שלנו יספוג את הדברים החשובים בבית, הוא יבוא את זה לשם. אבל לא תמיד אני כבר בטוחה גם בעצמי. אולי המורה סתם מתרשים, אבל שאתה ילדים מתלוצצת, אולי כועסת בילדים מתלוצצת. נעשינו בני שבע, ואנחנו צריכים להתחיל ללמוד. אז התחלנו ללמוד בברוש, ועד התחילו לבנות את הכיתה החדשה, איפה היום, חמנית, וזו הייתה הכיתה הראשונה שלמדנו בה, את כיתה א'. לפעמים, ממש אני שוכח כמה זמן עבר, אבל אז אתם יודעים מה אני עושה, אני קורא לבן, אומר לו, בן, בוא נרגע. כשהוא אומר, אני מסתכל, ואני אומר, נכון, עברו פה 30 שנה, אין מה לעשות. פתאים, בבו שמות. יפה.
עכשיו ספר לנו איך אתה רוצה שתהיה הבחורה האידיאלית שלך. בחורה יפה, חכמה, שתכין לי שיעורי בית, שתעזור לי את הלימודים, שתהיה כל היום במטבח. אוקיי, אוקיי, תפסתם מושג אחד על השני, אתם כרגע יודעים פחות או יותר, ואני רוצה שאתה תציג להם מעט שאלות כדי שאולי יותר מושג יהיה לך פה או שם. מספר אחד, אם הייתי מזמין אותך לבית של ההורים שלי לארוחת ערב והיינו מתחילים לדבר בפודקאסט, מה היית עושה? טוב, אני הייתי אוכלת בנימוס כמובן עם סכין ומזלג. מספר שתיים, אותה שאלה. שלוש. אני חושבת שהייתי מנסה להשתתף בשיחה. אוקיי, מסמנים שנגמרנו הזמן. אתה יודע, אנחנו מתקשים בתכונית שאחרינו, ואתה ניגש לשופטים, שופטות שלנו. בבקשה, דודו. טוב, אם אחד זה לא יסתדר, כי הוא ירצה ללכת למכולת והיא גם, הם יצחו, וזה לא יהיה טוב. אחד לא. שתיים, לא, כי פשוט הם לא יסתדרו. ושלוש, כן, כי הם יסתדרו. שלוש. אני הייתי בוחר בשלוש. אחד לא, אני לא הייתי מצביע בעד אחד, היא נורא מרחפת, לא מתאימה. שתיים, לא, שלוש. שלוש, אני בחרתי. טוב, אחד לא מתאימה למה, כבר יש לך חבר. אני חושב שהייתי בוחר בשלוש. ספק. בחרתם בשלוש פאחד, אני מקווה שהמועמד לא זכה, לא זכה לשמוע ממה שהתרחש כאן. אנחנו בבקשה נסתובב, נסתובב אותו. כן, אתה יכול לבחור את מי כמובן היית רוצה, אבל קודם, כן, כדי שנדע, ספר לנו איזה לא היית בוחר. טוב, נתחיל במספר אחד, היא לא נראית לי בחורה מתאימה לי. מספר שתיים היא קצת כזה, אתה יודע, פסיכית, כמו שאני... מספר שלוש, נראית בסדר. אוקיי, אז אתה בוחר את שלוש? טוב מאוד, שלוש באמת, מה שגם השופטים הורידו לך. ועכשיו, אני רוצה, לפני שאנחנו כן מסיימים, בוא תראה את מי כן הפסדת. נמצא, היא כמובן סוכנת נסיעות, כל מיני עסקים, כמובן. מספר שתיים, שלומית, גם כן היא ענייני אופנה, כאן, פה, שם. ומספר שלוש, אלה, היא כמובן איש הזאת שבחרתם. ואם היא תרצה, היא תוכל גם לספר לך מה לעשות, עכשיו. כמובן, אתם זוכים ב-1,000 שקלים, ואני רק רציתי לשאול אתכם, מה אתם תעשו עם ה-1,000 שקלים? חלק. תציג רצים. אוקיי. בסדר, תודה רבה לכם שהייתם איתנו. ואם לא נהנתם, לא נורא, זה מה יש. טוב, עכשיו יש את המתחלת, נו. טוב, עכשיו עריפה, עריפה. לא, לא, רק עם כל התנאים שלי. טוב, אז אני... בואו, קשבתי לי עריפה על בז, ולא מנסה זה אחרי זה. נה... אפשר לי רק כאילו מה יצא בסוף? כן, שניים, יאללה, רואי. אפשר להפסיק לצלם עם בז. אין בעיה, מבחן בז, אני צריך קודם לתלם בחוץ. תומר, תנו לנו את הצ'אנס, תומר. צ'אנס, צ'אנס, אוקיי, צ'אנס. יהיה ברקום. אתם עושים כאן על ספסל, ככה. צ'אנס, תומר. מה את עושה? לא יודע, לא קונים לו כרטיס. אבל יצאו לי כסף? לא. מה שאתה לא עושה? מזמינים עכשיו את הכסף. איפה עדן? מונה. עודד ושם. תגידי, תראי איפה כולם. תראי איפה כולם. בבקשה, אני נכנס אני עושה. ואז את הדבר כסף. אני חייבת לרשום עכשיו. אין לי זמן. כן, גם אני לא נבחן. איזה מתח, איזה לא יקבלו כמעט. מה זה משנה?
24. אוקיי, תתחיל. אני הכנתי קטע לבית, אם זה בסדר, אם אני אוכל... אני יודע מה... מה השם ה... זה קטע מתוך גלובית. היו הייתה נערה יתומה ולה היה מחורגת. שתי בנות היו לה מחורגת. מבוקר ועד ערב עמלה הנערה בכל עבודות הבית הקשות. היו שתי בנותיה לעגו לה, תוך שהן עומדות ליד הראי ומתקשטות. אפילו בגד נוסף לא היה, כיוון שכל התלכלכה בשמלתה אחת, כינוע וחינוכית. סטופ. נקסט! שם? רועי פרח. גיל? 25. גובה? 65. לא חשוב. תתחיל. טוב, הבאתי לי קטע בשבילי. ככה. הרחק הרחק בארץ רחוקה. חי מלך זקן, ולא בת שיחת קשה.